שלום לכולם, כאן עופר לאור מ-HT, ואנחנו פתחנו טופס אצלנו באתר, שבו ביקשנו מכם, הצופים, שתגידו לנו מה הבעיות שאתם נתקלים בהם במערכות אודיו וקולנוע ביתי שלכם. התלונה מספר אחת שאנחנו קיבלנו, והכי פופולרית, הייתה, קניתי מסך חדש, לא רואים בו מספיק טוב, אני יודע שהוא טוב, אבל עדיין לא יודע להוציא ממנו את המיטב. אז מכיוון שאנחנו מדברים היום על מסכים חדשים ועל תחום הוידאו, אז החלטנו לצלם את הפרק הזה ב-4K אמיתי, מצלמת רד, וזה הולך להיות הצילום הראשון שלנו ב-4K. כמו שאמרנו, התלונה הכי שכיחה באתר היא לא רואים מספיק טוב. אנחנו משפרים את האיכות תמונה של המסך החדש שקנינו, אז לכן הוזמנו על ידי אחד מקורינו למושב בית עובד, ואנחנו נדגים עכשיו על המסך שלו איך אנחנו הולכים לשפר את התמונה.